Ja mám večer mi kočery. Van nie będę rozoczał starać to się duchlo, kiedy będzie bada na fata w tyle. Okej, wykakala w pomocy na buchut. מזל טוב, את לא יודעת כמה. מאוד מאוד שהבאת את אורי למשפחה. אין יותר סמכים מועיים על ידי הפלסטיק. חסר לך שלא נגור. רגע, אתה מציע? אז הוא מציע. והגיעון הוא...
כל הפנים, לא כל הפנים מסתכל על זה. J'avais dessiné sur le sable son doux visage qui me souriait. Puis il a bu sur cette plage dans cet orage. Elle a disparu et j'ai crié. Je me suis assis auprès de son âme, mais la belle dame s'était enfuie. Je l'ai cherchée sans plus y croire et sans un espoir pour me guider. Et j'ai crié. J'ai crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré,
כן, בבקשה. היה ערב נהדר, חתן וכלה מקסימים, אורחים מקסימים, הגיעו למרות מזג האוויר, אוכל טעים, שלא אכלתי, אבל טעים. כך אומרים. כן, אבל זה מאוד שמח ורב נהדר ו... יופי, אני מאחל לכם נסיעה חזרה טובה, וחזרה ארצה טובה, ואני נורא שמח שנהיינו משפחה. ונתראה באירוע הבא. נתראה באירוע הבא. אמן. כמו שאתם רואים, החבר'ה סופרים פה, סופרים עסקאות, אנחנו עכשיו מסכמים את השלב הבא, ונראה מה יצא מנה, עדיין לא סגורים בדיוק. היה אירוע, מה? אירוע מדהים, מדהים, מדהים. סוף הדרך, החלום שלי, תרשמו את החלום שלי. ואני גאה להצטרף אליכם למשפחה. אנחנו שמחים שאנחנו פה כדי להגשים חלומות. איזה גלפס. לא למצלמה. רגע, תדברי עם היד מול ה... מול ה... צעיר. דוברת, אני מתה עלייך. את אחותי הקטנה ואת... התחתנת. ואני נורא שמחה. אני אומרת את זה בשמחה. אין דבר. ואורי, אני נורא שמחה שאתה הצטרפת אלינו למשפחה. וגם יעקב ויעל ורוני. נטע. להלן גרש מנטע. אורי, הייתי רוצה לדעת מה דעתך על האירוע, מה מחשבותייך, איך את מסכמת, האם היה טוב, האם לא היה טוב, מה יש לך להגיד, או מה אין לך להגיד, אורי ל... טוב, אז כנראה שאין מה להגיד, יצחק, יש לך משהו להגיד לסיכום האירוע, או שכבר ראיינתי אותך לנושא? היה טוב, יצחק, בתור החתן האמצעי, מה יש לך להגיד בדיוק לנושא? מה שאמר החתן הגדול. החתן הגדול סיכם את האירוע כמדהים. או את התחלת האירוע לפחות. התחלת האירוע מדהימה, אבל יש לי דבר אחד להגיד לאורי, שמוסד הניצויים. מוסד טוב, אבל כל החיים במוסד. אוקיי, בדיוק, מוסד אחד. רגע, רגע, האח, האח הגיע. שלום, מאיר. האח של החתן האמצעי. החתן האמצעי. חכה, כן. וגם יסמין הגיע. נעים מאוד, יסמין, ליאור. נעים מאוד. הנה יוסי, כן? יש לך משהו לאחל את החתן קלה? אתה מאלה שמתקילים עם האיחולים. אתה יודע, אנחנו... חטפו לך אותה. אתה עוד מצלם? אני מצלם כל הזמן. איזה בושות. אתה צריך ליהנות מזה כל עוד זה טוב. כן, האחרון שהתחתן. שיהיה מזל טוב. ושיהיו למלאיכם, ומזל טוב. זה רק טוב. הייתי ששמע לך מאוד טבעי, אני חייב להגיד. רגע, רגע, ושנגיע בקורונה שמחה הבאה. תכף מילות סיכום, בבקשה. מילות סיכום, החתונה הכי מדהימה, הכי אמיתית שהייתי בה. מאחלת לכם אושר, בריאות, חברות מדהימה, זוגיות הכי יפה שיכולה להיות. וחיים מושבים. דן הצמודה, דן הצמודה. סיכום בבקשה על האירוע. סיכום. כן. טוב, כמו שהיה צפוי, היה מהמם, מהמם ביופיו, הזוג הכי מקסים בעולם, עם כל כך הרבה הומור, אני מאחד להם את כל הטוב שעוד לא המציאו בכלל. כן. זהו, לילה טוב. אוקיי, ואתה מסכים, אני מבין, כן? אני בהחלט מסכים לכל מילה, היא נשמעת לי בחורה שקולה ורצינית, המילים שלה היו... היא די אמינה גם. היא אמינה מאוד. היא אמינה, היא נשמעת, כן. כן. ואני מודה לה. חסודה, חסודה. חסודה. ערב היה מדהים, מדהים, מדהים. החתונה הכי שמחה שראיתי בה. הקלה הכי יפה שראיתי. כן, החתן קצת מעורב בספק, אבל... החתן הכי חמוד, ראיתי עם כושר ההתמדה הכי רציני, הוא עוד עומד על הרגליים. חמודה, שאני התחתנתי, את היית בגן פחות או יותר, בגלל זה את לא יודעת מה זה החתן הכי חמוד. נכון, אבל הוא עומד על הרגליים, הוא לא שפוך, לא מקיא לו כלום. נכון. הוא התמיד ורקד עד הסוף. ללא ספק. כל הכבוד, אין מה עליי. טוב, ותודה רבה שהגעתם, היה... מה אני צריכה להגיד? אני רוצה שתסכמי את האירוע ותגידי לנו איך היה. היה מדהים, היה הרבה הכי כיף בחיים שלי. זהו, מזל טוב, שיהיה להם כיף, אני אוהבת אותם. איזה התוודות קטנה לסוף הערב? לא. הפעם לא. אני רזקה פנויה. זהו, בת כמה? קצת פרטים? 23. הון אישי? סטודנטית שנה א' תל אביב. חיה על חסכונות, נכנסה. חפש גבר עשיר, חתיך. שן זהב. שן זהב. שן עשיר? אייל, בן 34, גר בתל אביב. לא, לא. רגע, רגע, יש לו, הוא מחפש, כי יש כמה רווקות שאמרו לי שהן מחפשות. לא, אבל אמרנו אחורה.